בחוויה שלי אני חושב שאני לגמרי פסל. שהאומנות שלי בבסיס שלה היא ביוגרפית. זאת אומרת, אם אני חושב על נושאים, הנושאים שלי ברובם הם ביוגרפיים, הם כמובן שהם נקודות מוצא, הם לא יומנים, הם בדרך כלל אסוציאציות. אם אני חושב על הדימוי של האופניים או של הגלגל או של התנועה או של החופש, ככה ברחבות של זה, אז זה ברור לי שזה דימוי ביוגרפי, זה ברור לי שהוא דימוי שהוא קשור לחוויות ראשוניות. אז יש מצד אחד את הביוגרפיה שזו אומנות על חיים, מצד שני זו אומנות על אומנות. זאת אומרת, אני יותר ויותר תופס את עצמי, נגיד בתקופה האחרונה, שאני נורא מעניינת אותי אומנות פורמליסטית. מעניין אותי פתאום קומפוזיציה, לא מעניין אותי כל כך סיפור או עלילה, מעניינת אותי צורה, מעניין אותי יחסים ביניהם. בדרך כלל הצבעוניות היא צבעוניות של חומר, אני לא צובע דברים. אז באיזשהו אופן החומר הוא תמיד יכול להרגיש ישן, אפילו שהוא חדש. אבל יש בו משהו בבסיסיות שלו, בנזירות שלו, שהיא מצטיירת כמו משהו ישן. הבתים על האופניים, אז נגיד, אני לא יודע כמה מודעים לעובדה הזאת, הקופסאות, הם, אם דיברתי קודם על ביוגרפיה, הם קופסאות שהם היו בשימוש שלי ושל בני משפחתי. במובן הזה, הם באמת דיוקן. זאת אומרת, זה לא קופסאות שאתם יכולים לחפש אותן בפח הזבל או משהו כזה. אז אם בתוך עיסה כזאת של אריזות, אתה מזהה קופסה של שפמור מסוימת וציפרלקס, והקמול, אז אתה מבין משהו על הבן אדם הזה.